שלום לכם, from Israel, welcome. ברוכים הבאים ליום המיוחד הזה של ארגון עמודים. ואנחנו כאן בתקופה המיוחדת הזו רוצים לפנות לאישיות מיוחדת, לאדם מיוחד. שלום הרב ישראל מאיר לאו. שלום וברכה סיוון, שלום לכל המאזינים ולכל הצופים בנו. תודה רבה על הזכות. אני רוצה קודם כל להודות לארגון עמודים, כי בתקופה הזו במיוחד רציתי לשמוע מה הרב אומר. על המצב, על עם ישראל, על אויביו. אז הנה, בזכות היום הזה, יום ההתרמה המיוחד של עמודים, אנחנו זוכים להגיע אל ביתו של הרב בתל אביב. וקודם כל, ברמה הכי אישית, הרב הוא סמל משואה לתקומה, לעולם לא עוד. ובשמחת תורה האחרון, אנחנו ראינו חס וחלילה שלעולם עוד. מה התחושות ברמה הכי אישית מול הפוגרום הזה? אין מילה אחרת. פוגרום אני מבין. פוגרום היה פוגרום בהחלט ברצועה, אבל כל הזמן מנסים להדמות ולהשתמש בהזכור של השואה. אומרים לי כל הזמן, אתה עברת שואה כילד, הנה אתה עוד פעם שואה. אין דמיון. אני מאוד מאוד מתקומם נגד כל הניסיון להשוות את מה שקרה או קורה היום איתנו לשואה. קודם כל, היינו בלי בית, לא היה לנו לאן ללכת, לא הייתה לנו מדינה, לא היינו עצמאים, בית לא היה לנו צהל. הקדוש ברוך הוא שלח דבר כזה של צבא הגנה לישראל על כל זרועותיו ועל כל כוחותיו ועל כל הדמויות, אנחנו היינו חסרי אונים לחלוטין. לא היה אל מי לפנות, לא היה עם מי לדבר. דרך אגב, גם המנהיגים הגדולים של בנות הברית, הם לא באו להציל יהודים. אף אחד מהם. לא ארצות הברית, ולא אנגליה, לא צרפת, ולא רוסיה. הם השתתפו במלחמה, הם מיגרו את הנאציזם, את היטלר, אבל הם לא באו להציל יהודים. אף אחד מהם לא בא בשביל להושיע אותנו. היום כשמדברים ואומרים לנו, עוד פעם שואה מזכיר שואה, תעזוב אותי עם המילה שואה. המילה שואה זה דבר שהיה ייחודי, אני מאוד מאמין, רוצה לקוות, כמו שלא היה לפני זה, לא יהיה לעולם דבר כמו שואה. פה קרה דבר קשה מאוד, נוראי, משבר היום, ותקרא לזה בכל השמות, בואי נעזוב את השואה במקומה, ונדבר על מה שקורה פה. אז איך כן לקרוא לזה, למה שקרה, וגם למה שצריך לקרות, איך יוצאים מזה? בפרספקטיבה, הרב היה פה בכל מלחמות ישראל, מלחמת העצמאות, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור. איך לקרוא לזה? מה זה? זאת מלחמה על הזכות שלנו לחזור הביתה לארץ ישראל ולהקים פה את המדינה היהודית שזכתה להכרה של העולם בשעתו, קצת קשור לשואה באמת. וכאן יש מלחמה בלתי פוסקת של גופים או עמים שלא השלימו עם העובדה שגם לנו מגיעה מדינה משלנו, עם עצמאות, עם ריבונות, מדינת ישראל. אנחנו לא פחות מכל אומה באפריקה או באסיה או באירופה. לכולם יש זכויות, אבל אנחנו הוותיקים מכולם. כשאנחנו נולדנו, אף אחד מכל אלה לא היה קיים. לא ארצות הברית ולא רוסיה, כמה ארצות הברית? 240 שנה? אנחנו מדברים על עם של 4,000 שנה שחזר הנה, ועד היום יש כאלה שלא משלימים עם העובדה שהוא פה. אנחנו לא זוכרים את אבדול נאצר, למשל, עומד עם אבדול חכים עמר, הנשיא של מצרים עם שר המלחמה, עומדים בביר גפגפה, יום לפני מלחמת ששת הימים, הוא אומר, תראו את היהוד, בדרום יש להם אותנו, מצרים, בצפון יש להם את סוריה, נגדם, במזרח יש להם את ירדן, אז חוסיין הצטרף, נגדם, מה נשאר ליהודים? רק צד אחד, הים. אנחנו מחר נתפגש בתל אביב, ומשם נטיל את כולם לים, וגמרנו עם הסיפור. אין דבר כזה מדינת ישראל, אין עם ישראל. צריך להבין שפה המדובר הוא על הניסיון המתמשך. למעלה מ-70 שנה, הוא בעצם עוד קודם מהפרעות שהיו פה, שאין לנו זכות קיום בארץ אבותינו. זה דבר שלא היה ולא נברא. אין עוד עם עם היסטוריה כזאת,
ואין עוד עם שמכחישים את עצם קיומו ואת זכותו על הבית שלו. לכן, איך נקרא לזה פה? זו עדיין מלחמת העצמאות שלנו, על הריבונות שלנו, על זכותנו לקיום. בלי השואה מספיק מה שפה נלחמים נגד זכותנו לקיום. מה הם רוצים? החמאס מה רוצה? הג'יהאד מה רוצה? מה רוצים? שנפנה את המקום, את הבית שלנו. שדרך אגב גם זכה להכרה של האומות המאוחדות, אני לא פוסל את זה. קרה משהו ב-47 ו-48. אני רוצה לשאול את הרב, גם כאן בתל אביב, ערב המלחמה, ראינו תמונות קשות, פילוג קשה, שסע קשה. האם זה נעלם? החל מהשביעי לעשירי משמחת תורה, אנחנו רואים רוח אחרת, רוח של אחדות. האם זה עלול לחזור אחורה? נדמה לי שאחד המשפטים המפורסמים ביותר, שמצטטים הרבה, זה שאנחנו, שהרב אומר, אנחנו יודעים למות ביחד, עוד, בזה יש לנו, אנחנו אלופי העולם, בלמות ביחד, בלחיות ביחד, עוד לא גמרנו טירונות. נכון, אני ככה חושב. ואני רואה ושומע כבר את הניצנים של חזרה לימים הקשים, של מלחמה בפנים, לא מלחמת אחים חס וחלילה, אני מקווה שלעולם לא נגיע לזה, מספיק עברנו, אבל אני עדיין שומע את הדיבורים על נפטר את ההוא ונזרוק את ההוא ונדיח את ההוא, ועוד פעם מתארגן ועוד פעם נפגין. הדגל של ישראל הוא לא שייך רק למתנגדים, לא שייך רק לאלה שנגד. הדגל הוא דגל של כולנו, דגל של העם היהודי. תחלת לבן זה הציצית, פתיל תחלת זה הציצית, מפה התחילה תחלת, הטלית שלנו. והמגן דוד, עתיק יומין. אני חושש מאוד שלא סיימנו עדיין את המריבות בתוך הבית פנימה. זה נכון שכרגע ישנה הפוגה במאבקים הפנימיים, כי יש לנו אויב משותף, החמאס, מחר אולי החיזבאללה. זאת הפוגה רק, כי הדברים עצמם לא באו לפתרון. לא הגענו להתיישב יחד, לשוחח. ובלי הידברות אין הבנה, או בלי הבנה אין יחד. אנחנו לא יכולים להסתגל למצב הזה שכל אחד עומד בדעתו, ותומן בחובו אנטי גדול לצד השני, אבל למעשה לא מדבר בכלל, זה כמו חולי שאתה לא מציג, לא מציג לו שום תרופה. צריך להיות איזשהו כיוון, איך אנחנו יושבים ביחד ודברים, מה אתם רוצים בעצם? מה הבעיה? בואי תגידו לי, מה לא בסדר? מה אם אנחנו עם המורשת שלנו, עם הנצחיות שלנו, במה נכשלנו, מה לא טוב? אם כן, בואו נתקן מה שצריך לתקן. אבל למה אנחנו צריכים לתקן דבר שהוכיח את עצמו אלפי שנים? היהדות, כן, המורשת. אני רוצה לשאול ברמה אולי האישית, וארגון עמודים עוסק במה שנקרא mental health, בבריאות נפשית, ורבים רבים מתמודדים גם עכשיו כאן בארץ עם שאלות של נפש. הרב מגיע, יתום בן 8, איבד את אביו ואת אמו לארץ חדשה, לצערנו רבים כאלה יש עכשיו מיתומי בארי וכפר עזה ומקרים קשים, ואולי לכן אנשים אומרים שואה, כי משפחות ואימהות ואבות וילדים. מה הדברים שעזרו לילד לולק בגיל 8 לצמוח ולצמוח ככה לתפארת, להיות הרב הראשי, אחד הדוברים היהודים המפורסמים בעולם בסופו של דבר? מה אפשר לתת עכשיו ככלים של חוסן לכל כך הרבה נפשות שמתמודדות? אלפים. האמת היא שאם אני מנסה לשחזר מה שהיה אז, קשה לי להבין באמת איך זה קרה, מה קרה. באמת באתי לארץ בגיל 8, בלי אבא, בלי אמא, בלי בית, בלי שפה. גם לא ידעתי עברית, משפט אחד לא ידעתי. לקרוא, לכתוב, כלום. לקרוא בשום שפה לא ידעתי. מלחמה פרצה הייתי בן שנתיים. וואו. מי לימד אותי בגטו, אחר כך מחנת עבודה, אחר כך מחנה ריכוז, בוכנוולד. אז מגיע לפה אנאלפבית מוחלט בן 8. אנאלפבית מוחלט. כשהמשגיח של המדריך של עליית הנוער בספינה שהביאה אותנו לחיפה, לארץ, ספינה רעועה,
אוסטרלית, מטרואה. היה שם מדריך של עליית הנוער, לא היה אפילו מיקרופון ביד. כשהוא רצה שכולנו נהיה בשקט, אז הוא צעק, שקט, שקט, שקט. ואני שואל את אחי, למה פה כולם יוצאי פולין, למה הביאו לנו מדריך מהונגריה? זאת אומרת, למה אתה אומר הונגריה? הוא אומר, הוא כל הזמן צועק בהונגרית, שקט, שקט, שקט. זה נשמע לי הטון הזה, שפה הונגרית, בפולנית אין מילה כזאת שקט. לא ידעתי מה זה שקט. כשאני אמרתי קדיש עם אחי שהציל אותי, ואמרתי, בעגלה ובזמן קריב. ואחר כך למדתי בעברית מה זה עגלה. אז אמרתי, בשביל זה בקדיש אומרים בעגלה, כי אנחנו היינו נוסעים בעגלה את המתים מהבלוק, מהצריף, לקרמטוריה, למשרפה. אפילו אני עשיתי את זה בגיל 7. לדחוף עגלה עם מת אל הקרמטוריום, מה היה המשקל של המת הזה בשנה השישית למלחמה. אני חשבתי שהעגלה במהרה זה בארמית, זה העגלה של, של, של בוכנוולד. לא ידעתי שום שפה ושום דבר חוץ מפולנית. עד היום אני סופר בפולנית. בקיצור, באמת, מה שהציל אותי זה אח שלי, נפתלי, זכרו לברכה. הוא שמע בלילה האחרון של אבא. אבא ידע כבר שהוא הולך, הוא היה רב העיר, פיוטריקוב. והוא ידע שהוא הולך לדרך, לא ידע לאן, אבל משם לא חוזרים. הוא דיבר 3 שעות פרידה עם אחי, שהיה אז כבר בן 16. אני הייתי אז בן 5. הוא אמר לו, אנחנו דור 37 של רבנות. יש לנו שושלת. לאו בגימטריה, למד א' זה 37. אני דור 37, אומר אבא. אסור לנו לתת להם לנתק את השרשרת. אתה עכשיו במלחמה, כבר 3 שנים, אני לא יכול לדרוש ממך, ואני לא יודע מתי זה ייגמר, אם זה ייגמר. אבל הילד, לולק, אז קראו לי, הוא בן 5. אם בעוד שנה או שנתיים זה ייגמר, ואם יקרה נס, הוא יישאר בחיים, תדאג שהשרשרת של הדורות לא תנותק ותימשך דרכו. לא דיבר על רב ראשי, ולדבר, שיהיה רב בישראל, שיהיה תלמיד חכם כמעט. ואני ידעתי שזו החובה שלי, וזו הנקמה שלי, זו התשובה שלי לכל מה שקרה, שאנחנו על אפם ועל חמתם של שונאי ישראל, אנחנו מוסיפים להתקיים פיזית ורוחנית, ממשיכים את שרשרת הדורות שלא תנותק. וזה החזיק אותי. אז בגיל 13 נדדתי כבר לישיבה בירושלים, הייתי בישיבות טובות, ואני לא אתאר מה אני עברתי, זה לא חשוב, אבל תמיד היה לי לנגד עיניי הצוואה של אבא, אלה היו המילים האחרונות שלו. הוא אמר לנפתלי אחי, סיפר איתו על רחל ועל ההבטחה שירמיהו הנביא מביא בשם השם מיני קולך מבך ועינייך מדמעה וכו' וכו', ושבו בנים לגבולם. אז אנחנו, אין לנו כבר בית פה בפולין, הבית הזה נחרב, ונמשיך בבית שלנו. וכך גדלתי וכך הגעתי הנה עוד לפני קום המדינה, ולכן זה בשבילי לא חידוש, כי זה היה מובן מאליו שאני צריך להמשיך את השרשרת. כשהרב רואה עכשיו את יתומי עוטף עזה, משפחות שכולות בקרב חיילי צה"ל, כוחות הביטחון, אנחנו מדברים באמת על למעלה מ-1,000 הרוגים, יש תקווה, יש עתיד, כלומר, אתה רואה את הילדים הקטנים האלה ואומר, הם עוד יכולים לצמוח כמוני? קודם כל, ישנה התרפקות היום קצת על יהדות, דווקא בקרב הלוחמים וגם בקרב חלק מהשרידים, מהיבולים. פתאום יגלים עניין, וזוכרים שזה לא רק 7 באוקטובר היה, אלא שמחת תורה. ומה זה שמחת תורה? רוקדים עם ספר התורה, כי היום גומרים לקרוא 5 חומשי תורה ומתחילים בראשית. והדבר הזה נגע לכמה מהם. באחד הביקורים שלי, למשל בתל השומר, אצל הפגועים, בחור, בן אדם,
כבר קרוב ל-50, קטוע רגל לגמרי, בלי רגל ימין, בלי אישה שנהרגה על ידו, ובן בן 16 שנהרג על ידו, והוא ניצל עם הבת שלו, פצועה גם היא, אבל היא חיה, היא תהיה בסדר. הוא היה רחוק לגמרי מכל יהדות. מגיל 4 הוא בקיבוץ, לא אזכיר את השם, בדרום, רחוק לגמרי, לא שבת ולא מועדים, לא תלית ולא תפילין. ובכל השיחה שהוא מדבר איתי, הוא מזכיר אלוקים, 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 אבל לא בקוף, אלוקים בהי. שאדם דתי לא משתמש כך. ואני שואל אותו, מאיפה בא לך השימוש הזה באלוקים? אמר לי, לקחו אותי, הייתי בלי הכרה, לבית החולים סורוקה בבאר שבע, שם קטעו לי את הרגל, עוד כמה דברים שנפגעתי. וכשהתעוררתי מהנרקוזה, מהתרדמה, אני שוכב בחדר עם עוד אדם אחד, רב, תימני, מאחד היישובים, משדרות, רב בית כנסת, שמו הפרטי אליהו, לא אגיד שם המשפחה. וחודש שלם שכבתי בחדר הזה, לא היה לי עם מי לדבר, רק עם הרב אליהו. והוא נתן לי פתאום להבין שאני יהודי במובן המלא של המושג הזה יהודי. ולא יעזור שום דבר, האמונה שלנו תנצח, נצח ישראל זה נצח. האיש הזה קטוע רגל, אלמן ואב שקול, תוך שעה כל זה קרה. והוא מתרפק עכשיו על אמונה עם אדם בחור מעידה אחרת, ממושג אחר, הוא נתן לו את התחושה שיש לנו עתיד, שיש לנו על מה לקוות. ואני עכשיו רכשתי לי חבר, הוא אומר, הרב אליהו, חבר שלי. זה סיפר יהודי כבן 50, רחוק היה לגמרי, הוא מדבר על אלוקים כעל דבר מובן מאליו. הצעירים של היום, אני מאמין שהם ימצאו את הדרך, אין לנו משהו אחר. אין לנו לא תקווה אחרת ולא מקום אחר ולא אמונה אחרת. פתאום הם יבינו את סוכות, הם לא כל כך מבינים, אבל חנוכה הם יודעים. בפסח יודעים ליל הסדר. אז אם יש ליל הסדר ואם יש נר חנוכה, חלקם גם בא פעם לשמוע שופר בראש השנה בבית הכנסת. ואחרים למדו את היהדות דרך הקדיש. הולכים לבית כנסת, עומדים עוד בבית העלמין עם כיפה על הראש, ואומרים, יתגדל ויתקדש, אומר הבא. זה נותן אמונה ונוטע אמונה בלב, שאנחנו עם לא ככל העמים, וצריך לשמור על המשמרת של המורשת הזאת. מה יהודי התפוצות יכולים וצריכים לעשות יותר? מקשיבים לנו הרבה אנשים, חלקם שגרירים שלנו, בלי לקבל מינוי. הם נלחמים באנטישמיות, והם תורמים לארץ בכסף, הגיעו לכאן הרבה משלחות של סולידריות, ובכל זאת, בתוך הכל הסיפור הגדול הזה, מה תפקידם שם? קודם כל, הם צריכים להבין שהאנטישמיות שמוצאים היום גם בקרב צעירים יהודיים, בקמפוסים, באוניברסיטאות, בעולם המערבי, כולל ארצות הברית של אמריקה, זה לא יכול להיות. אחינו שכן יודעים מה זה עם ישראל, תורת ישראל ומדינת ישראל, צריכים לפעול יותר בקמפוסים כאלה, באוניברסיטאות, להסביר להם, חבר'ה, מה אתם מדברים? איזה דיבורים האלה? אני עד עכשיו לא מבין איך בחור יהודי, לא בברית המועצות של סטלין, בארצות הברית של ביידן. לא מכירים הזכות שלנו על מדינת ישראל? עם ההיסטוריה שלנו של אלפי שנים, ואברהם, יצחק ויעקב, וכולם יודעים את המורשת שלנו, ומי יציאת מצרים ובית ראשון ובית שני, איפה האחים שלנו היהודים שכן יודעים את כל אלה, והם נמצאים בנכר, איך הם לא עושים פעילות נמרצת, זה יפה שהם עוזרים לנו בביקורים, בתמיכה כספית, בכל הדברים הטובים, בהפגנה אדירה בוושינגטון, כל הכבוד. אבל יש לכם, הילדים שלכם,
האחים של כולנו נמצאים בקמפוס ומופיעים בהפגנות אנטי ישראל, אנטי מדינת ישראל, תורת ישראל. תפעלו יותר בקרב היהודים הצעירים האלה, תגידו אם אתם חיים בטעות. מה ההיסטוריה של ארצות הברית, כל הכבוד, מול ההיסטוריה של עם ישראל. באמת, 4,000 שנה מול 240 שנה. ומה החזיק אותם כל השנים האלה? מה? היהדות. רק היהדות. הנאצים הבינו את זה בעורמה שלהם, שהדבר הראשון שהם עשו לפני שהתחילו תאי גזים, לפני שהיו מחנות ריכוז, היה קריסטל נחת, ליל הבדולח. נגד מה? נגד מי? נגד בתי כנסת. 1,008 בתי כנסת בלילה אחד, באוקטובר, נובמבר של 38, עוד לא פרצה מלחמת העולם. עוד לא נכנסו הגרמנים לפולין, אבל למעלה מ-1,000 בתי כנסת בגרמניה שרפו והרגו 3,000 יהודים באותו לילה, שבחלקם באו להגן על ספרי התורה שלא לחלל אותם. אז הם הבינו, הגרמנים, שמה שמחזיק את העם היהודי זה היהדות. הם הבינו את זה. אחינו בתפוצות הגולה בטח יודעים את זה, שבלי יהדות לא היה יהודים. לא היינו מתקיימים. אז תסבירו את זה בקמפוסים. אני צריך להזכיר שמות של אוניברסיטאות מפורסמות. תגידו להם, תפקחו להם את העיניים. אם תצליחו גם להביא אותם לביקור בארץ, אנחנו נקבל אותם בזרועות פתוחות. נסביר להם, פנינו לא למלחמה, פנינו לא... אבל אנחנו גם לא יכולים ללכת לאיבוד. אנחנו רוצים להתקיים. אני רוצה לגעת ממש בנקודה שיש מהאמונה. הרב טר, מגמה של התחזקות, מה לענות למי ששואל, אני רוצה לעשות ולא יודע מה. אני פוגשת רבים כאלה, בעיקר צעירים, לא קיבלו חינוך דתי, מרגישים משהו. כלומר, כולנו מרגישים את יהדותנו עכשיו, כולם מבינים מה חמאס רצה. להם לא היה אכפת, חילוני, דתי, מסורתי, חרדי. לחמאס לא אכפת. כולם מרגישים איזה נקודה יהודית, רוצים לעשות יותר. מה הרב יגיד למי ש... רוצה ולא יודע, מאיפה להתחיל, מה יציב לעשות ומה לא יציב לעשות. אנשים מחפשים כל מיני סגולות, אולי במקום דברים מעשיים פשוטים, מה עושים? התשובה היא אינדיבידואלית, אישית, אין תשובה אחידה לכולם. שניים לא מקבלים את אותו הדבר, את אותה דרך אמונה בשווה. כל אחד יש לו את הנטיות שלו ואת המבנה שלו, את הכישרונות שלו, את הידע שלו ואת הרקע שלו, הכל שונה. וצריך להכיר את הבן אדם. את התשובה הזאת אי אפשר לתת, למשל, בריאיון כזה. עם כל הרצון הטוב של שנינו, שישמעו אותנו. צריך לבוא באופן אישי ולהכיר אישיות דתית או מוסד דתי. להתחיל בבית כנסת, אולי להתחיל בבית ספר דתי. אולי אפשר להגיע לאיזו ישיבה מסוג שהוא, לשמוע, ללמוד, להכיר. התשובה יכולה להיות רק אישית, ורק בהידברות, פנים אל פנים. ואז אתה מזמין אותו לשבת. כולנו יודעים את התשובה הזאת, שכאשר בן אדם מרקע לא דתי מגיע לשולחן שבת בבית יהודי, זה פותח לו עין ואוזן ולפעמים גם את הלב. ואז יש לזה המשך. ואיזה ספר אתה ממליץ לי לקרוא? שאני ידע יותר על יהדות. וארון הספרים היהודי, עתיק ימין, אבל גם חדש מאוד, יכול לפרנס את כל הרצונות ואת כל היכולות, כי לכל אחד יש יכולת משלו. אני לא יכול לתת תשובה. איך מתקרבים ליהדות? דרך מה? תכיר את הבן אדם. ומה מדבר לליבו? יש אחד שהדבר הרגשי קונה אצלו. יש אחד שהדבר הרציונלי יותר. ויש אחד שהוא... פשוט הולך עם העדר, גם זה לא בושה. הוא רואה לאן הולכים, לאן נוטים, הוא רואה צעירים, הוא רואה צעירות, כל אחד לפי הרקע שלו. אפשר להגיע לכל אחד, אבל צריך להגיע אליו. ואי אפשר לדבר איך מקרבים ליהדות, איך. צריך להתקרב, צריך לבוא, צריך לדבר, צריך לשאול, צריך לשמוע.
ואם הוא לא מספק לך את התשובה, יש מישהו אחר שאולי הוא יספק לך את התשובה. ואם לא הוא, אולי זה ספר שיפתח לך את העיניים. זו גישה אישית מאוד אינדיבידואלית, אין תשובות כוללניות. ושאלה אפילו יותר קשה, מה עם מי שדווקא מרגיש חוסר אמונה בתקופה הזאת? איפה אלוקים? איך הוא מאפשר כזה רשע? הנה עברו 80 שנה ושוב חמאס טובח ושוחט ומתעלל בבנינו, בבנותינו, מחלל את כבודנו. איך אלוקים מרשה לרשע כזה להתקיים? גם כאלה קולות אנחנו שומעים. לנו אין תשובה על השאלה הזאת, זו האמת. רק לאלוקים פתרונים, רק הוא. אני לא יכול לדעת מה היה המניע, לא אז ולא היום, דרכי הבורא מי יודע. אבל אמונה יש, כשאתה רואה שהשמש בבוקר זורחת, ומפנה את מקומה ללבנה ולכוכבים, ואתה רואה את הארץ מנביטה, ונובעת ונותנת את כל מה שהיא חייבת לתת מטבע הדברים, ואתה רואה את העולם כולו שהוא מתקיים, אתה יודע שיש בורא, אי אפשר לזה עולם הזה להתקיים בלי הנהגה מעל, אני לא מבין אותו. הוא לא חייב לי דין וחשבון. אולי אם אני אהיה יותר עמוק בקשר שלי הרגשי אליו, אז גם הקשר הרעיוני יתחזק, ואני אתחיל להבין דרכי הבורא. אבל הוא לא חייב לי דין וחשבון. הוא לא חייב לי, וייתכן שאני גם לא אבין. אני לא מאמין רק בדבר שאני מבין אותו. יש אקסיומות גם בחיים. גם בחשבון, אפילו במתמטיקה, בדברים הכי הכי יבישים. יש נפש, יש נשמה, יש רוח בדברים האלה. על אחת כמה וכמה כשמדברים על משהו שהוא נשגב מבינתנו, שאנחנו לא יכולים לראות אותו, אבל אנחנו רואים את העבר שלנו, רואים את ההיסטוריה שלנו, ומשווים אותה להיסטוריה של כל העמים האחרים בעולם, אנחנו יכולים להבין שיש פה השגחה עליונה מיוחדת לעם הזה להתקיים. תחשוב על זה. איך זה קרה באמת? שכל העמים נכחדו, אין היום לא יוון של מוקדון, ולא רומא של יוליוס קיסר, ולא מצרים של פרעו. כל העמים הגדולים, אימפריות שהיו אז, יש אחשוורוש, יש לו המשך, אין. אבל אברהם, יצחק ויעקב, יש המשך. אנחנו. אז זה אומר דורשני. מה קרה באמת? שכל העמים נכחדו, אימפריות אדירות כמו יוון ורומא ירדו מן העולם, והעם היהודי הסובל ביותר והנרדף ביותר והגולה ביותר חי וקיים. אז זאת היא הדרך להגיע לאמונה באלוקים, שיש איזה כוח עליון שמחזיק אותנו ולא נותן לנו לרדת לטמיון. שאלה אחרונה. ביום הראשון של המלחמה היה לי משדר זום עם חמותי, אימא של בעלי, של ידידיה, קוראים לה זיוה מאיר, היא מנחת הורים, מדריכת הורים מוסמכת, גם איבדה את שני הוריה בתאונת דרכים כנערה והשתקמה, ועשיתי איתה איזשהו זום של חיזוק באמת לציבור, שעוד היה לגמרי מבולבל. והיא נתנה אז עצה, היא אמרה שלכל אחד צריך שיהיה לו פסוק בתקופה הזאת, פסוק שהולך איתו. ובאותו יום עשינו איזה שידור גדול, וכל אחת באמת אמרה איזה פסוק היא לוקחת. אני מאז הולכת עם הפסוק, כי לא יטוש השם עמו, ונחלתו לא יעזוב. זה פסוק שבאמת, גם אחינו שבתפוצות, אני חושבת שזה יכול לחזק את כולנו. יש לנו הבטחה אלוקית, נבואה, שהשם לא יעזוב, לא אותנו, לא את העם, לא את הארץ, לא את התורה, זה הכל נצחי. אני רוצה לשאול מהרב, להיבקש איזשהו פסוק שיכול לחזק גם את כל מי ששומע, גם ממליצה לכל אחד, לקחת איתו משפט אחד, פסוק שהולך איתו בתקופה הזו, וגם לשאול מה מחזק. אני אומר פסוק מהתפילה דווקא, תפילה של כל בוקר. מאוד מדבר לליבי, במיוחד בשבועות האלה. שומר ישראל, שמור שארית ישראל, ועל יובד ישראל, האומרים שמע ישראל. הקטע הזה של תפילת שחרית, של התחנון מדי בוקר, ומלכה גם כן, מלווה אותי בכל צעד וצעד עכשיו. תפילה לשומר ישראל, לכון את העם, האומרים שמע ישראל, שנחזור לשמע ישראל, ונאמין באלוקי ישראל, והוא לא ייטוש עמו, כמו שאת אומרת, ונחלתו לא יעזוב. אמן ואמן. תודה רבה על שיעור האמונה, שיעור ההיסטוריה. תודה.
בשמי, בשם כל הצופים, בארצות הברית, בקנדה, תודה שוב לארגון עמודים על הזכות לשמוע את הדברים בתקופה הזו. בשורות טובות, ישועות ונחמות. תודה רבה. תודה רבה לך, ברכות. ברוכה תהיי.